ואני מתכבד להזמין לבמת הכבוד את המברכים, את האלוף במילואים הרצל בודינגר, נשיא עמותת חיל האוויר ויושב ראש מכון פישר, יושב ראש החברה להגנת הטבע חיים אורון ג'ומס, תת אלוף דוד ברקי, ראש כוח אדם בחיל האוויר, ופרופסור משה מברך, דיקן הפקולטה למדעי החיים באוניברסיטה. ועד שהמסך עולה, זו הזדמנות להודות לכל השותפים שתרמו להפקת יום העיון, למשה ענאי, לקרן הדוכיפת, לסאקי, לקנדיאן אסוסיישן פור אביישן אנד ספייס אין ישראל, ולבוב רובינוף, שהם תורמים ותיקים למכון פישר ולחברת בואינג. תודה לכולם. ואנחנו רוצים לעמוד בתוכנית יום העיון, ואני מתכבד להזמין את המברך הראשון, את האלוף במילואים הרצל בודינגר, מפקד חיל האוויר לשעבר, נשיא עמותת חיל האוויר, יושב ראש מכון פישר, נשיא ומנכ"ל חברת רדה העוסקת בפיתוח, ייצור ומכירת מערכות אלקטרוניות מתקדמות לתעשיית החלל, האוויר והביטחון. באביב האחרון הייתה לי זכות להדריך יומיים סיור בדגש ציפורים בצפון של קורס הטייס של הרצל, שסיים את הקורס שהוא מספרו 39-40 לפני 51 שנים. כל הכבוד להרצל. ומה שאני רוצה לציין פה, המרצה הראשון ביום העיון יהיה יוחנן רוזר, שיושב פה ליד אסף אגמון, היה באותו קורס הטייס של הרצל. אז הוותיקים נפגשים בגלל הסיפורים. הרצל, בבקשה. אתה נהדר. חברים יקרים ואורחים, במרוצת שנות פעילותו של חיל האוויר נתקלנו בבעיית הדו-קיום בין מטוסינו לבין עולם הציפורים החולק עמנו את המרחב האווירי. ככל שגדל מספר מטוסי החיל וככל שעלתה מהירות טיסתם, הלכה הבעיה והחמירה. מטוסים ניזוקו, טייסים נפצעו, מטוסים ננטשו, והיו גם לא מעט תאונות שהסתיימו במותם של אנשי צוות האוויר. בתוך כל אלה קם לנו אדם מיוחד, איש הציפורים, פרופסור יוסי לשם. באותו זמן הוא עדיין לא היה פרופסור. יוסי הפך את תחביבו, אהבת בעלי הכנף, למקצוע. הוא הבין מוקדם שיש לשלב בצורה נכונה בין העופות לבין כלי הטייס שפלשו לעולמם. מתוך הבנתו שיש לתת פתרון לתעופה בצוותא, במרחב האווירי המצומצם של מדינת ישראל, הוא יזם, לחץ על מפקדי החיל ללמוד את עולם הציפורים, להבין אותו ולדעת לטוס לצידו ובתוכו בצורה בטוחה. מיוסי למדנו על עונות הנדידה של בעלי הכנף, על התנהגותם כבודדים וכלהקות ועל מסלולי התעופה שלהם. יוסי המוכר לכולנו, הוא אדם שאינו מקבל לא כתשובה. חרוץ, נחוש ולא מרפא עד שמשיג את מבוקשו, כמו היי טוב. וכך הוא הצליח להקים תחנות מחקר, תחנות מעקב וצוותי מחקר שהביאו את חיל האוויר לשנות דרכי פעילותו בכל מה שנוגע לאזורי הטיסה, לגבהי הטיסה ולמהירויות הטיסה. דבר שהפחית כמעט לאפס את תאונות ההתנגשות בין מטוסי החיל לציפורים של יוסי. יוסי, תודה רבה לך, אנחנו נביא אותך.